שלום לכם. כשבני התקשר אליי וביקש שאבוא עליהם לבית הספר, הוא היה נשמע מאוד לחוץ. למה לחוץ? כי הוא דיבר מהבית, והשם שלי אצלם בבית הוא שם מאוד טעון. בני הוא בסך הכל בן 17, והוא לומד בבית ספר די נחשב במרכז הארץ. הוא מגיע אליי למדרשה לפעמים כשהוא מצליח להשתחרר מבית הספר, אבל בבית שלו אף אחד לא יודע מזה, כי אבא שלו הוא אדם נאור, שהדת נתפסת בעיניו כמו משהו מאיים. איך אני יודע? כי כשפעם אחת אבא שלו שמע שהוא אצלי בשיעור, הוא רתח מזעם ואמר לו שזה או הוא או אני, ושהוא לא השקיע בו את כל השנים האלה כדי שיצא ממנו בחור ישיבה. בקיצור, בשביל אבא של בני, אני סוג של סמרטוט אדום. לכן כשבני התקשר אליי, הוא היה מאוד לחוץ והזהיר אותי שאף אחד לא ידע שהוא הזמין אותי לבית הספר. אם ישאלו איך הגעת, תגיד פשוט שמצאו אותך באינטרנט והזמינו. זה הכל, אני לא קשור לסיפור. ומה אני צריך לעשות בבית הספר? שאלתי אותו. אמר לי, בני, יש לנו שעת מחויבות חברתית, אז החלטנו להביא רב כדי שיתעמת עם מנהל בית הספר ועם הדוקטור שמלמדת אצלנו, כדי לאזן קצת את מגוון הדעות. אתה צריך להבין, אמר לי בני, אנחנו קבוצה של ילדים שלומדים תורה בסתר, ואנחנו רוצים קצת חיזוק לצד שלנו. זה בסדר, אמרתי לו, ועל מה הדיון? נושאים אקטואליים, אמר לי בני, קצת על סערת הרב פרץ בעניין המשפחות הנורמליות והטבעיות, קצת על נישואים אזרחיים, תחבורה ציבורית בשבת, דת ומדינה, בקיצור על הכל. אבל רק שתדע לך, הזהיר אותי בני, שהמנהל שלנו למד פעם בישיבה, ושהמורה הדוקטור, היא נמנית על המשפחות הלא טבעיות לשיטת הרב פרץ. טוב, שאתה מיידע אותי, אמרתי לו. בדרך כלל אני קורא רק פרק תהילים אחד לפני עימותים מהסוג הזה, אבל לאור העדכון המשמעותי שלך, אקרא 2. כשהדיון התחיל, המורה הדוקטור הסבירה למה לפי דעתה הרב פרץ לא ראוי להיות שר חינוך. המנהל קבע שהוא שר חינוך לא לגיטימי, כיוון שלא הרוב מינה אותו, אלא ראש ממשלה עבריין ומושחת, והמורה הוסיפה שאף אחד לא יחליט בשבילה מה זו משפחה נורמלית, ושצריך להפריד את הדת מהמדינה, ושמבחינתה מדינת כל אזרחיה עדיפה על מדינה יהודית, ושהשר בנט הוא בכלל מבצע אפרטהייד. כשהם סיימו, הבחור החביב שהנחה את הקרב, הוא פנה אליי ושאל מה דעתי. כשהבנתי שאין לי הרבה זמן, ניגשתי ישר לעניין ופניתי אל התלמידים. אתם צריכים לדעת, אמרתי להם, שהאנשים המכובדים שיושבים כאן לצידי הם ללא ספק אנשים מוסריים לפי דעתם. כל כך מוסריים שהם בטוחים שמי שלא חושב כמוהם הוא מה שהם אמרו. האנשים המכובדים האלה בחרו להם את זכויות האדם בתור המניפסט המוסרי שלהם, ולכן ברור שמי שלא חושב כמוהם הוא כנראה לא מוסרי, וזה הגיוני בהחלט. מה שהם לא אמרו לכם הוא שהערכים שלהם נכונים רק מסיבה אחת, בגלל שהם החליטו שהם נכונים. מה זה אומר? זה אומר שברגע שהם יחליטו שלאדם מסוים אין זכויות, הם יחריגו אותו וישללו אותה ממנו. עובדה. המנהל הנכבד טען לפני כמה רגעים שראש הממשלה הוא עבריין מושחת שלא ראוי למנות שר חינוך, למרות שהקביעה הזאת עומדת בניגוד מוחלט לזכויות האדם ולחזקת החפות שהמנהל מאמין בהם. תגידו אתם איך המנהל קובע בצורה כל כך נחרצת שאדם מסוים הוא מושחת ועבריין עוד לפני שהוא עמד לדין? או שהוא נביא, או שהוא כבר קבע את העמדה שלו לפני שהציגו בפניו את העובדות. ותסכימו איתי שזו שלילה חמורה של זכויות האדם, אבל ככה זה בעולם שבו האדם קובע את הערכים שלו בעצמו. יש טובים, יש רעים, הטובים זה אני ומי שחושב כמוני, וזכויות האדם הן ניתנות רק למי שאני החלטתי שהן מגיעות לו. לעם ישראל, אמרתי להם, יש מוסר אחר לגמרי, והוא מופיע בפרשת השבוע. פרשת יתרו, הקדוש ברוך הוא שולח את משה לשאול את בני ישראל אם הם מוכנים לכרות איתו ברית. כשמשה מסיים, בני ישראל אומרים לו, כל אשר דיבר השם נעשה. מהתשובה הזאת עולה לכאורה שבני ישראל הסכימו למה שמשה אמר, וככה גם לימדו אותנו, אלא שרש"י אומר משהו קצת שונה, וכך הוא כותב: שמעתי מהם, כך משה משיב לקדוש ברוך הוא, שרצונם לשמוע ממך. אינו דומה השומע מפי שליח לשומע מפי המלך, רצוננו לראות את מלכנו. הבנתם? רש"י מסביר שבני ישראל לא באמת הסכימו לקבל ממשה את הדברים, והם אמרו לו שהם רוצים לדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא. הם אמרו לו, רצוננו לראות את מלכנו. למה?
בדיוק בגלל העימות שמתנהל כאן עכשיו. בני ישראל אמרו למשה שנורמות מוסריות שאנשים ממציאים יכולות להיות הרבה, ושאם הוא רוצה להגביל אותה ממערכת מוסרית, הם רוצים לדעת שלא אנשים המציאו אותה. הם רוצים להיות בטוחים שהיא מהקדוש ברוך הוא. למה? כי כל אחד מבין שהוויכוח מה מוסרי ומה לא מוסרי יכול להתקיים רק כשאנחנו ממציאים את הערכים שלנו בעצמנו. אבל אם הקדוש ברוך הוא מוריד לעולם את המוסר, זה כבר סיפור אחר לגמרי, ואת זה מבין כל אדם, גם אם הוא דתי וגם אם לא. לכן בני ישראל אמרו למשה, כל אשר דיבר השם נעשה. אם זה השם נעשה ואם לא, אז יש לנו זכויות אדם. אתם מבינים? הם ביקשו לדבר עם השם בגלל העימות הזה, בשביל שנדע בשם מי ובשם מה כל אחד מאיתנו מדבר. אנחנו טוענים שהמוסר הוא לא משהו שאנחנו החלטנו עליו. אנחנו טוענים שאת המוסר עם ישראל קיבל מהקדוש ברוך הוא. לכן מי שפועל על פיו ולאורו הוא מוסרי, ומי שלא, גם אם הוא ממציא לעצמו ערכים נוצצים וזכויות אדם, הם לא כאלה. למה? כי הם סותרים את המוסר של הקדוש ברוך הוא. לכן המורה יכולה להתרגז, והמנהל יכול לכעוס על שר החינוך, אבל אין להם קייס. זה לא כוחות. בעוד אנחנו מדברים בשם השם, הדוקטור והמנהל מודים שהם מדברים בשם עצמם. עכשיו כל מה שנשאר לבדוק זה, האם התורה שלנו באמת מהשם? האם היא באמת מהשמיים? אבל ברגע שזה יתברר, הכל יהיה יותר פשוט. ומה שיפה במה שאני מציע הוא, שאת העיקרון הזה, גם אלה שמתווכחים איתי עכשיו ייאלצו לקבל. אם יתברר להם שהתורה אכן מן השמיים, גם הם ייאלצו לומר שמשה אמת ותורתו אמת. ואת הטענה שהתורה מן השמיים לא באמת קשה להוכיח. אז תוכיח, אמרו לי התלמידים, למה אתה מפסיק? זה כי נגמר לנו הזמן, אמרתי להם. אתם רוצים לדעת, חברים, איך זה נגמר? אז אספר לכם. כשיצאתי, אחת המורות ליוותה אותי כדי לפתוח לי את השער, והסבירה לי שזה לא רגיל מה שקרה כאן היום, ושיהיה לזה המשך. וגם לבני אל תדאגו. עברו כבר 48 שעות מאז העימות, ואבא שלו לא עלה על זה שהוא הזמין אותי. שבת שלום.